טוב, זה אחד הסרטוני ההמלצה הכי קלים שיצא לי לעשות, כי מדובר בעופר שקד. ואני חייב להגיד שזה לא איש מחירות שהוא סתם, אתם יודעים, מאלה שמסתובבים ברשת ומה שנקרא מבטיח הבטחות וזורק פצצות לאוויר ומילים בלי טעם ובלי ריח. מדובר במקצוען. עכשיו, אני אספר ממש בקצרה, לא לאכול לכם את המוח. לקחתי את עופר שקד שילווה את אנשי המחירות שלי, ואני פשוט הסתכלתי על התסריט ופשוט חייכתי, פשוט אמרתי, כבר דמיינתי איך הלקוחות הולכים להבין את מה שאומרים להם, איך זה הולך להשפיע על השיחות מחירה, איך זה הולך להתגלגל בצורה הרבה יותר חיובית, איך הדברים פשוט הולכים להיות הרבה יותר טוב, וזה דברים הם לא קוראים סתם, הם מגיעים עם תובנות, זה דברים שמגיעים אליהם עם תובנות, אנשים עם ניסיון מאוד עשיר, עם מישהו שעבר דבר או שתיים בעולם המחירות, ולא כל אחד יודע להגיע לתובנות כאלה. לא מדובר בדברים שזה טיפולים בהתנגדויות או בדברים מאוד בסיסיים. מדובר פה בתהליכי עומק שאנשים שרוצים שיהיה להם מחלקות, מחירות טובות ומדהימות שמוכרות כדי לעשות טוב ללקוחות ולא רק כדי למכור ולהגדיל את היחסי המרה בצורה טובה ולהביא לקוחות שיהיו מאושרים, אז זה הבן אדם בשבילכם, עופר שקד. ובאמת קל לי לעשות את ההמלצה הזאת כי אני סופר נהנה לעבוד עם אנשים מקצוענים ואנשים שכיף לעבוד איתם ואנשים שיש להם את היושרה ואת האמת ואת הוותק ואת המחשבה, והם לא יקבלו שום דבר כמשהו שהוא סגור, הם יבדקו את זה ויראו איך הם מוצאים את הפתרונות. ואחד הדברים שאני הכי אוהב לעבוד זה עם אנשים הטובים ביותר, ובחרתי הכי טוב שיש ואני עובד עם הטוב ביותר, ואני ממליץ לכם גם לעבוד עם הטוב ביותר. אז אני הכי ממליץ בעולם.